שלום וברכה לחיילינו ובוגרינו די וכל אתר ואתר לקראת שבת פרשת נשוא. בפרשתנו אנחנו נפגשים עם קורבנות הנשיאים. כל נשיאי ישראל מביאים כל אחד ביומו קורבן לקדוש ברוך הוא. מפתיע לגלות שכל אחד מהנשיאים מביא את אותו קורבן. אבל מה שיותר מפתיע זה שבמקום שהתורה תציין את ההקרבה של הנשיא הראשון ולאחר מכן, כדי לחסוך במילים, תגיד, תבוא ותאמר, ושאר הנשיאים הביאו אותו הדבר, התורה מעריכה מאוד וכותב ומציינת שכל כל יום הנשיא הביא את הקורבן, ומציינת בדיוק את אותה מתכונת של קורבן. מדוע התורה מרחיבה כל כך? למה היא מעריכה כל כך? למה זה נצרך לחזור שוב ושוב על אותה מתכונת של קורבן? אנחנו גם יודעים שהתורה משתדלת לקמץ בדברים, והלכות מאוד מאוד חשובות היא קמצה בתוך פסוקים ושברי פסוקים, והנה כאן היא מרחיבה ומרחיבה, והשאלה הגדולה, מה המסר העומד מאחורי ההרחבה והפלגת הדברים הזו? ונענה בסיפור. פעם אחת אדם מגיע לרב עדין שטיין זצ"ל, ואמר לו שכשהוא מתפלל כל יום את אותה תפילה, זה משעמם. כלומר, התפילה היא משעממת. כל יום להגיד את אותו טקסט שוב ושוב ושוב, יש בזה איזשהו אלמנט משעמם. אמר לו הרב הדין, תשמע, אתה חווה חוויות כל יום. אתה משתנה דבר יום ביומו. מה שחווית היום זה לא מה שחווית אתמול, ולא מה שחווית לפני יומיים. אם התפילה שלך משעממת, זה לא שהתפילה משעממת, אלא שאתה משעמם. כי בעצם היחס שלך לאותו טקסט כל יום, צריך להיות אחר ומשתנה לעומת החוויות שחווית. לצורך העניין, אם אנחנו מתפללים על גאולת ישראל, לא דומה מי שהתפלל על גאולת ישראל לפני 100 שנה ולפני 50 שנה, לפני מישהו מתפלל גאולת ישראל היום. ואני אומר, ואפילו דבר יום ביומו, דברים משתנים, והתפילה על גאולת ישראל משתנה על פי חוויית היום הזה שעבר אלינו. מהדברים שלו ניתן להסיק שהשינוי לא צריך להיות בטקסט או בטקס, אלא השינוי נעשה באדם עצמו, בסובייקט שמגיע אל אותו מעשה תפילה ואותו מעשה הקרבה. אז נכון שבנגלה כולם מתפללים את אותה תפילה, אבל למעשה לכל אחד ואחד ההבאה לידי ביטוי של התפילה היא מתגלה בצורה אחרת ברמה של הלב וברמה של השכל. אז נכון, בנגלה כל נשיא הביא את אותו קורבן, אבל בוודאי שהקורבן של נשיא שבט יהודה לא דומה לקורבן של נשיא שבט זבולון, ולא דומה לקורבן של נשיא שבט שמעון. כי כל אחד ואחד מהם הוא סובייקט אחר. ולכן היה צריך לבוא ולומר, כל אחד ואחד הביא את קורבנו הוא. הקורבן היה ספציפי שלו, מיוחד לו. נכון שבנגלה כל אחד הביא את אותו קורבן, אבל מבחינת הנפש שלו והעצמיות שלו, וכמובן כל נשיא מייצג את שבטו, כל אחד מגיע מעולם תוכן אחר, מעולם רוחני אחר, וממדרגה אחרת. שנזכה בעזרת השם שנחדש את עבודת הקורבנות, ובעזרת השם נתחדש בעבודת התפילה שלנו, שכל אחד יתפלל, אמנם את אותו טקסט הכתוב בסידור, אבל יכניס לטקסט הזה את העולם הרוחני הספציפי שלו. ובעזרת השם שנזכה לנצח מלחמותינו, ונזכה לגאולה שלמה, אמן, אמן, סלו ועד, שבת שלום.